פורום כזה גדול. תנו לו מחיאות כפיים! קודם כל זה כיף אדיר להיות עם כל כך הרבה אנשים תומכים מדהימים, עם מנהיגים כאלה לא ראיתי דבר כזה. מעבר לזה, ספציפית אלינו, אנחנו אתמול חודשיים בחברה, סגרנו סאב דירקטור, דברים עובדים בצורה מדהימה, נהנים בצורה מדהימה מכל מוצר. המוצרים פשוט עושים עבודה מדהימה. אשתי, הכולסטרול שלה ירד בערכים מדהימים. אני שותה את הווינר כמו מים, נהנה מזה, נותן לי אנרגיות אינסופיות. בואו ניתן גם לאשתי להגיד כמה מילים. אני רוצה להגיד מה גרם לנו להצטרף בכלל לחברה. אנחנו היינו בים המלח עם החברה שלי, שאנחנו נשרפנו פשוט בים המלח עם הילדה בת 7 שהייתה איתנו, ואנחנו פשוט השתמשנו במוצר. כשחזרנו לקריות, היא אמרה, אני רוצה לספר לך משהו ולהזמין אותך לאיזושהי פגישה, ותדעי לך, אחד המורים שלנו, מוטי, הוא זה שנמצא בתוך החברה שהצטרפה. אז אמרתי, מוטי שם, אני הולכת, עם עיניים סגורות. אבל בעיקרון, אחת הסיבות שאנחנו הצטרפנו, אנחנו חיפשנו קצת חופש. אנחנו מתנדבים במעלות ל-57 משפחות מעל 3 שנים, שכל אחד מהמשכורת שלו נותן 10%. וזה המקום מדהים. כל החבר'ה שהצטרפו אלינו נותנים 10% לעמותה שבאה לקיים. ואני בתור אחת שעובדת במערכת קופת חולים מכבי, מתעסקת עם פוריות מעל 17 שנה בארץ. תיכה לי בן. אני אמרתי שזה פשוט מדהים. מדהים מאיזה בחינה. אני מצאתי מקום שכל אחד שנמצא בחברה אצלנו הוא פשוט תומך ונותן מעצמו. אני אמרתי שאני מוכנה להגיע לכל פינה מי שמצטרף, לתמוך פה, לתת את הכתף, לתת את הגב, עד שהוא לא ימצא את עצמו שהוא בטוח והוא עושה את מה שאני עושה. יפה.